הפרויקט של צ'אבי בברצלונה מראה סימני צליעה ראשונים. הדחה צפויה כבר בשלב הבתים של ליגת האלופות, הפסד בקלאסיקו, אובדן המקום הראשון בטבלה ואולי סימני שבירה. האם ברצלונה תצא מהבוץ הערב נגד ויה ריאל או שתמשיך לגמגם ולאבד נקודות? ערב טוב וברוכים הבאים למשחק הנעילה של המחזור העשירי בליגה הספרדית, הקאמפ נו מארח, ברצלונה נגד ויה ריאל. הגיע עד פדרי. דיום מעלה את הכדור. הסתה של לבדובסקי והביתה של אנסו פאטי. הולכת החוצה. שתי דקות מהבטיחה, איום ראשון של ברצלונה. אנסו פאטי. איזה כיף לראות את הילד הזה. אתה יודע, התקופה האחרונה חששו שהוא לא חוזר לעצמו להיות אנסו פאטי שלפני הפציעה. ואז החדשות החיוביות מההפסד בקלאסיקו. בין היתר אנסו פאטי שעלה מהספסל, נראה נהדר, שינה שם את המשחק, הכין את הגול המצמק, לא היה רחוק בכלל, תשמע, כן. 20 סנטימטר בערך, אבל צריך להזכיר, השוער הזה של ויה ריאל מאוד קשה להכניע אותו, כן, ברקה. הוא גם זינק יפה עכשיו, סגר את הפינה. לחץ סוף של ברצלונה, עכשיו דיום. ניסיון למצוא את לבנדובסקי, המסירה של ג'ורדי אלבה. יש לו זמן. כן. פרנקי דיונג עם חילוץ נהדר. עכשיו הכדור לפדרי ששולח את פאטי. איזה ניסיון מתוחכם של פדרי. רולי יוצא מצוין. אם רולי היה שוער בברצלונה וריאל מדריד, היו מדברים עליו כשוער הטוב בעולם, הטוב ביותר בעולם עכשיו, ברקן. עד כדי כך הוא נותן פתיחת עונה מדהימה. השוער השני של נבחרת ארגנטינה, נזכיר. טורס לסרג'י רוברטו. תראה את הצפיפות, ברסה משחקת לאט מדי, בהילוך איטי מדי, שקוף מדי, כל מהלך עד שסרג'י רוברטו לא הכניס את זה בנגיעה, הוא חיכה, הוא עצר, זה, אתה יודע, צריך לשחק הרבה יותר מהר בשביל להבטיח את ההגנה. הנה, הנה, תנועה של אלבה, לבנדובסקי מעצירה, ועם השאר, 1-0 ברצלונה, רוברט לבנדובסקי מהעשירי של העונה, ואחרי חצי שעה של כדורגל, הסכר נפרץ. לא הספקנו להגיד, ברסה צריכה לשחק הרבה יותר מהר, וקיבלנו את המהלך החד, הקטלני הזה עם ג'ורדי אלבה, שעושה משהו, עשה כל כך הרבה פעמים לאו מסי, וגם עם האחרים בברסה, כדור רוחב מושלם. ברסה מעבירה את כובד המשחק לצד שמאל, תנועה פנטסטית, במין לא פדרי, עם המסירה לאלבה, ולבנדובסקי חוזר לחייך, תראה איך הוא עוצר לעצמו עם הכאב, זורק את השוער ו... שני שחקנים של קבוצת ההגנה הכי טובה בליגה, איזה חלוץ ענק, שער ענק, נראה פשוט, אבל כמה יש בעולם שיכולים לעשות גול כזה, מעט מאוד, והנה הפולני הזה חוזר לחמם את הלב לאוהדי ברסה. שער קבוצתי נהדר ושער אישי נהדר. חד משמעית, נגיעה אחת של פדרי, נגיעה אחת של אלבה, ולבנדובסקי עם הסיבוב והסיומת, פשוט שער נפלא. שער קלאסי לברצלונה, מספר 8, האינייסטה עם בעבר, עם המסירה למסירה, אז פדרי היום ברקה שחק איתו בעולם, מספרית, במסירה למסירה לגול. הוא עושה מספרים מדהימים, איזה פליימקר ענק, פשוט לא יאמן, בליגה כמו שאתה רואה זה קצת פחות מ-50%, זה עדיין מטורף. פאו טורס, אוי, עכשיו זה חילוץ מצוין, ובואו נראה את גבי, ברך הוא יראה כאן צהוב, בסוף המהלך שיכול להסתיים גם בשער, לבנדובסקי. עכשיו הביתה, ועכשיו ה-2-0. הנה זה בא, תוך 4 דקות, צמד של רוברט לבנדובסקי, וברצלונה נראית פשוט נהדר בדקות האלה. איזו התקפת מעבר גדולה. והכל מתחיל בחילוץ נדיר במרכז המגרש. עם הגול הראשון זה פדרי, אז הגול השני זה גבי. שני הקוסמים האלה בקישור, והנה השער הראשון מחוץ הרחבה העונה, ולבנדובסקי עושה לנו את הקטשופ. אתה לוחץ, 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 לוחץ. אז הוא לא כבש 3 מ-4 משחקים אחרונים, אבל הנה הגיבור, העוגן של הפרויקט החדש של ברסה חוזר לחייך. אומנם חיוך פולני, אבל עדיין... כמה זה חשוב, והנה החילוץ הזה
זה הפדרי עם הגלישה וגבי עם הדירה קדימה. פדרי לגבי כמו ביום שני בטקס בפריז, אבל גבי לא מבטר על המהלך אחרי שפרחו רוכב עליו, ולבנדובסקי פשוט השתחרר, הגול הראשון שחרר אותו, והנה רולי עד המשחק הזה ספג 3 גולים ב9 מחזורים. עוד מעט לבנדובסקי מכפיל את זה עם הגול הבא שלו. קווים האלה, לבנדובסקי עם צמד שערים, איזה רכש אדיר לברצלונה, שחקן שמשנה כאן את התמונה. קווי עכשיו לפרן, פרן מצליח לעטות פעם אחת, ופרן, איזה יופי של מהלך, ובסוף זה גם הולך פנימה. שער כזה לא רואים כל יום. פרן מתחיל את זה, מלעטת בהגנה, פאטי מקבל בישול מהקורה, וכובש עם הרכב. אנסו פאטי! אז הנה הצמד ההתקפי הספרדי, אלה שמחליפים בכנפיים היום, את רפיניה, את דמבלה, משתפים פה על הגול, ותראה איך פאטי מבקש סליחה שהוא הרס לו בישול, שהכדור הראשון פגע בקורה, הוא היה צריך לתקן, אבל אנסו פאטי חוזר לכבוש, והנה, מאז קאדיס הוא לא כבש, לפני חודש. כבש באוגוסט, כבש בספטמבר, עכשיו כובש באוקטובר. ואמרתי לך, שער הבא יהיה בנובמבר בשלב הבתים, ובדצמבר בגמר, אבל אני צוחק. הנה שוב המהלך הזה, מהלך קבוצתי נהדר, והכל התחיל מהשער הראשון. תראה איך ההגנה של ויאריאל פתוחה. עכשיו פרן טורס, בתוך הרחבה עם סללום, זה בורח לפאטי בכלל. אנסו פאטי עושה דאבל פאס עם הקורה בסוף. כן, בורח לו, תראה, מרגל לרגל, אבל הוא היה ערני לתקן את זה, והנה הילד חוזר לכבוש, האיש הרש את המספר 10 של מסי, חוזר לכבוש, איזה כיף. דורות שהוא חוזר לכבוש, 9 דקות, 3 שערים. ברצלונה פתאום מתפוצצת, ותראה איך היא מורידה את ויאריאל לקרשים. אנחנו עוד לא בדקה 40, קבוצה שספגה 3 שערים עד עכשיו ב9 משחקים, סופגת 3 שערים ב9 דקות. זה כדורגל, תשמע, יש ימים כאלה. פרחו מסובב את הכדור, והנה נגיחה, סוף סוף איום נוסף. נזכיר שוב, ברסה עוד לא ספגה בקמפלונה בליגה. ואגב, ויאריאל, ויאריאל עוד לא כבשה בחוץ. כן, כן, היא לא כובשת כבר 4 משחקי חוץ רצופים בדרך לשמור את השיא השלילי שלה. פעם האחרונה שהיא כבשה משחק חוץ, זה היה משחק חוץ ראשון של העונה, ואצל אתלטיקו מדריד, שהיא ניצחה 2-0 במטרופוליטאנו, כך שמי שלוקח את ה-3-0 הזה כמובן מאליו, ממש לא. בואו נתמקד בהתקפה של ברצלונה, כשג'ורג'י אלבה מקבל את הכדור. עכשיו שוב פדרי, משתחרר, מוסר יפה מאוד לדמבלה, מגיעה, וכמעט, כמעט, 4-0. איזה מהלך גדול, שני המחליפים, כמעט מסדרים לנו, בישול ושער. זה מתחיל כמובן עם פדרי, איזה יופי של מהלך. כן, העומק בברסה, שני המחליפים, ופדרי, מי אם לא הוא, עם הכדור, עם המסירה למסירה, עם האיניאסטה, אפשר לקרוא למהלך הזה, למה קוראים לי רובן, יש מהלך על שם רובן, זה מהלך של שם איניאסטה, המסירה למסירה, ורפיניה חייב לשפר את הסיומת שלו. כן, לא נניח מספיק יציב את הרגל שם. כן, וזה נכון גם לגבי דמבלה, שני השחקנים האלה חייבים לתת יותר תפוקה. בעינה, טרשטגן. משחק הכי קל של טרשטגן. ממש, יש אוהדים שעבדו יותר קשה ממנו, ועכשיו החמצה גדולה למורלס. עד שוויאריאל מגיע למצב מסוכן, ועוד איזה מצב מסוכן, עם מורלס בתוך הרחבה, פנוי לחלוטין, כל כך לא אופייני לו להחמיץ ממצב כזה. ובצד השני רפיניה עכשיו דוהר. פאו טורס עם הכרטיס הצהוב, מונע כאן את השער, והיא מזל גדול לברצלונה בסופו של דבר. לא קרי, אתה יודע, זה הבדל בין 3-0 ל-3-1. רשת נקייה. אבל רשת נקייה, בעיקר מזל למי שיש לו בפנטזי עם טרשטגן, בוא נגיד ככה. אני חושב שזה המשחק הכי קל של טרשטגן העונה, בלי תחרות בכלל. תשמע, הוא ניסה לעשות לבנדובסקי, שקיבל את הכדור והסתובב על הבלם. ואיזה שחקן ענק, איך אנחנו אוהבים אותו. הקומנדנטה, האיש השחקן הכי גדול שהיה ללבנטה, ועכשיו הוא בויאריאל. ברצלונה חוזרת לנצח, חוזרת לככה, ומתוששת מהקלאסיקו בצורה הכי מרשימה שיש, עם 3-0 גדול על ויאריאל. רוברט לבנדובסקי עם צמד, אנסו פאטי עם שער נוסף. ברסה נותנת חזרה לליגה, שהיא כאן, וכשהיא בשיאה, פשוט תענוג לעיניים.